שלום, אנחנו נמצאים בתאילנד, בסמוי, כל סמוי. אני נמצא במקום שאין לי מושג איפה הוא. אתם לראות בעצמכם. אני עליתי פה על איזה גבעה בחוף שאחרי למאי, ופשוט התחלתי לנסוע, ובואו נראה מה נמצא. אתם רואים? ממש שבח שבחי. הופה, אוקיי, מה יש לנו כאן? הופה, רגע, רגע, מה רואים פה? Oh my fucking god. כן, אז זה היה קשה. תהנו.